את יודעת, אני חושב לפעמים שנועה הייתי רק בגלל איך שאני נראה, ולא בגלל מי שאני מבפנים. אני בטוחה שהיא כבר גילתה כמה אתה מדהים בפנים. ואני בטוחה שהיא לא מאמינה כמה מישהו יכול להיות כל כך יפה גם בפנים וגם בחוץ. כן, אה? רגע, על מי אנחנו מדברים? מצחיק. לא, ברצינות, אנחנו עדיין מדברים על נועה. עליך. אתה יודע, באיזשהו מקום אני קצת שמחה שדרסת אותי היום. באיזשהו מקום גם אני שמח. I might not be the one.